מה קורה אנשים? ברוכים הבאים לעוד סרטון של TML Gaming. אני ליד אורן ג'י, והיום אנחנו הולכים להסתכל על מקלדת מכנית מאוד מאוד מעניינת, ה-UnPro 2 של Obins Lab. אבל קודם כל אנחנו רוצים לציין שאת המקלדת הזו, ה-UnPro 2, אנחנו קיבלנו מאתר בנגוד לסקירה, ושזה כמובן לא משפיע בכלל על חוות הדעת שלנו על המקלדת. אנחנו רוצים לספק חוות דעת אמינה ואמיתית. אז יאללה, בואו ניגש לסקירה. ה-UnPro 2 של Obins Lab היא מקלדת מכנית בגודל 60% שתומכת בחיבור חוטי דרך כבל USB וגם בחיבור אל-חוטי עם בלוטוס עד ל-4 מכשירים שונים בו זמנית. היא מגיעה בשני צבעים, שחור או לבן, אנחנו כמובן עם המקלדת הלבנה, ואנחנו נסתכל על גרסת ה-Gaton Brown שהם סוויצ'ים חומים שדומים מאוד לסוויצ'ים החומים של צ'רי, וכמובן ניתן גם לרכוש את המקלדת הזאת עם סוויצ'ים אדומים, חומים או כחולים של גייטרון, צ'רי או קייל. נתחיל מהאריזה והדברים שמגיעים יחד עם המקלדת. המקלדת מגיעה ארוזה בצורה מאוד מאוד ידידותית וקומפקטית. באריזה אפשר למצוא כמובן את המקלדת, כבל USB Type-A ל-USB Type-C, כלי איכותי לשליפה של המקשים, ומספר מקשים צבעוניים להחלפה וקסטומיזציה של המקלדת, שזה נחמד מאוד. ראוי לציין פה גם שהיא מגיעה עם מדריך מודפס וצבעוני שמסביר בכלילות ובאופן מאוד מאוד ברור על המקלדת ועל הפיצ'רים המיוחדים שלה, ויש לה אחלה פיצ'רים. המקלדת עצמה עשויה בעיקר מפלסטיק, הגוף שלה מרגיש קשיח ואיכותי מאוד. המקלדת הזאת סופר קומפקטית בהשוואה למקלדת מלאה, והיא שוקלת באזור ה-600 גרם. רוחב המקלדת הוא 28.4 סנטימטרים והעומק שלה הוא 9.7 סנטימטר. למרבה הצער לא ניתן לכוון את גובה המקלדת, אבל גוף המקלדת בנוי בצורה כזו שיש לה שיפוע נוח וטבעי. אני באופן אישי לא הרגשתי בחוסר האפשרות לכוון את גובה המקלדת, אבל חשוב מאוד שתדעו את זה. בנוסף לזה, בתחתית המקלדת ישנם 4 רגלי גומי שמונות ממנה לזוז ולטייל על השולחן. המקשים עצמם הם עשויים מפלסטיק PBT בהזרקה כפולה עם אותיות שקופות. ראוי לציין ש-PBT זה פלסטיק מאוד מאוד איכותי, ובדרך כלל נחשב ל-high-end של המקשים. גם המקשים הנוספים שמגיעים מהמקלדת, גם הם עשויים מ-PBT, וכולם מאוד מאוד נעימים למגע עם חספוס קליל ונחמד. לגבי הפונט של המקשים, כנראה שאובינס הקשיבו לביקורות הרבות על המקלדת, והם דאגו לעדכן את הפונטים לפשוטים וקריאים ביותר. אז כמו ששמתם לב, המקלדת הזאת היא פיצית, במיוחד בהשוואה למקלדת סטנדרטית. כדי להגיע לגודל הזה, למעשה מזגו את השימושים של מקשי ה-F, F1 עד F12 עם מקשי המספרים, ואת מקשי החיצים עם מקשי ה-WASD. כדי להשתמש במקשי ה-F או במקשי החיצים, כל מה שצריך לעשות זה בעצם להשתמש במקש ה-FN ובמקש הקיצור שנרצה להפעיל. בנוסף על זה, אובינס הוסיפו אפשרות מגניבה ביותר בצד הימני התחתון של המקלדת, באזור בו בדרך כלל נמצא את מקשי החיצים, כמובן שיש שיפט, קונטרול ואת שני הפונקשנים. אם נשתמש במקשים האלה על ידי לחיצות קטנטנות ועדינות, המקשים האלה יתפקדו כמקשי החיצים. הפונקציה הזאת סופר מועילה ומאוד יצירתית. קודם כל היא משאירה את מקשי החיצים במקום ובצורה שבה אנחנו כבר רגילים להשתמש בהם, וגם מאפשרת גישה מהירה לחיצים מבלי להשתמש בכל מיני קיצורים של פונקשן או דברים מוזרים כאלה ואחרים, וזה לגמרי הופך את המקלדת הקטנה הזאת להרבה יותר גמישה למי שעורך או כותב. ובנוסף על כל זה, גם מקש הקאפסלוק מתפקד כמו Magic Function, ובעצם לחיצה על מקש הקאפסלוק יכולה להפוך את מקשי ה-WASD לחצים. אז יש פה הרבה אופציות מאוד גמישות לשימוש במקלדת. היא מכסה בעצם את כל הדברים המוזרים שנוצרים מזה שהיא מקלדת קטנה כל כך. כמובן ששמתם לב כבר שהמקלדת הזו מגיעה עם תאורת RGB מלאה. ניתן להפעיל, לחבות ולשנות את מצבי התאורה דרך המקלדת עצמה, או להתאים באופן אישי ומלא את צבעי המקשים במקלדת דרך התוכנה, שעל הדרך מאפשרת גם להפעיל או לכבות קיצורים או לייצר כל מיני שילובי מקרו חדשים. בעצם אפשר לתכנת את המקלדת הזאת כמעט לגמרי, וזה ממש פיצ'ר נוח של מקלדות בדרך כלל בתג מחיר הרבה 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 יותר גבוה. כמו שכבר אמרנו, המקלדת הזאת תומכת במצב חוטי ובמצב על חוטי דרך בלוטוס. עד כה לא נתקלתי בשום בעיות או תופעות מוזרות, לא במצב החוטי ולא במצב האל-חוטי. כמובן שהייתי ממליץ למי שרוצה לעשות קצת גיימינג יותר רציני, אז להשתמש במצב החוטי, אבל שמעו, אתם יכולים לחבר את המקלדת הזאת לטלפון, למחשב, למחשב נייד, או אפילו לסטרימר. אז קחו את זה בחשבון, זה פיצ'ר מגניב, ולמי שצריך מקלדת גמישה כזאת שהיא גם אל-חוטית, זה אחלה מענה לדבר הזה.
במצב אלחוטי, חיי הסוללה המובנית מאפשרת כ-7 שעות של שימוש עם התאורה דולקת במצב בלוטות', ואפשר לחבר אותה עד ל-4 מכשירים. הסוויצ'ים שבחרנו הם סוויצ'ים חומים של גייטרון. זאת הפעם הראשונה שאני באופן אישי השתמשתי בסוויצ'ים של גייטרון, ואני חייב לציין שאני ממש מופתע לטובה. הם מרגישים כלילים וחלקים קצת יותר מהמקבילה בצ'רי, והמעצבים של המקשים הרחבים יותר מרגישים מאוד מאוד איכותיים, ואין שום רעשים מיותרים או כל מיני קרקושים מוזרים בזמן השימוש. וברצינות, היא אפילו מרגישה יותר איכותית מהקורסר K70 שלי, וזה מחמאה גדולה בהשוואה למקלדת מלאה עם גוף מאלומיניום. וככה המקלדת נשמעת בהקלדה. אז לסיכום, למי שמעוניין במקלדת קטנה לגיימינג או סתם כדי לחסוך מקום על השולחן, אני חושב שהאנפרו 2 היא אופציה מדהימה. היא לא יקרה במיוחד, היא בנויה ממש ממש טוב ונותנת המון המון גמישות מבחינת החיבוריות שלה. אז אם לא חשובים לכם מקשי הנאמפד, אני בכלל לא הייתי חושש לנסות את האנפרו 2 עם מקלדת קומפקטית מדהימה, ואני באופן אישי חושב שאני הולך לאמץ אותה. זהו חברים, אם אהבתם את הסרטון תנו לנו בלייק, ואם אתם עדיין צופים בסרטונים שלנו ולא עשיתם לנו סאב, אז תחשבו על לעשות לנו סאב. יהיה לכם למטה בתיאור של הסרטון קישור לשלושת הווריאציות של המקלדת עם סוויצ'ים של קייל, צ'רי וגייטרון כמו שהיה לנו פה היום. אז אני הייתי ליד אורן ג'י ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי!